מוגנים, שזה אורך חדר המדרגות, גם מצמצמת את הסיכון להיפגע בצורה מאוד מאוד משמעותית. תודה רבה לך, חיליק. אני רוצה, רגע לפני שאנחנו עוברים לאדם, לאורח הבא שלנו, על עוד ועוד אירועים אנטישמיים, בין אם בצרפת, בין אם בגרמניה, ברחבי אירופה ובארצות הברית. החוץ שגרמניה, אגב, מתייחסת הלילה לעניין הזה, ואומרת, נקרע לי הלב מזה שהיהודים לא יכולים לנסוע ומפחדים לנסוע בתחבורה ציבורית, או לא יכולים לפרסם את המקום שבו הילדים שלהם לומדים כדי שלא יותקפו. והגרמנים, בו הילדים שלהם לומדים כדי שלא יותקפו. והגרמנים, מאז מלחמת העולם השנייה, עושים מאמצים כבירים כדי שהתרבות היהודית והקהילה היהודית תפרח בגרמניה, כולל סל קליטה ליהודים שבאו מברית המועצות לשעבר, במקום לישראל. גרמניה לא משקפת ומשכו... את מה שנעשה רגע, באירופה. שנייה, אבל גרמניה היא כן בירת אירופה. וגרמניה היא כן מובילה בעניין הזה. ואם בגרמניה, שכל כך נאבקת באנטישמיות מאז מלחמת העולם השנייה, ויש בה חוקים מאוד מאוד חריפים, יש הראש עד כדי כך, אזי, והגרמנים כבר מדברים עכשיו על חקיקה עוד יותר מחמירה כלפי אותם אנשים שמגלים סימני אנטישמיות, סימן שבאירופה הבעיה היא כבדה מאוד מאוד, וגם בארצות הברית. אני קיבלתי אתמול נתונים מחבר בארצות הברית, ששלח לי באמת, קודם כל ה-FBI מצביע על זה, שלמרות שאוכלוסיית היהודים בארצות הברית הם רק 2.4 מהאוכלוסייה הכללית, עדיין 60% מפשעי השנאה מופנים כלפי יהודים, ואם אנחנו מדברים על כרגע על הנתונים של החודש האחרון, על פי לוין דאטה, למשל בלוס אנג'לס, רק בין השישי ל-26 לאוקטובר, לחודש הזה, הוצאו 32 פשעי שנאה נגד יהודים, מול 13 ב-2022. ובניו יורק, 44 פשעי שנאה נגד יהודים, בין התקופה של ראשון באוקטובר עד ה-22 באוקטובר, בהשוואה ל-16 בספטמבר שעבר, ויובר ויותר מכל חודש אחר בשנה הנוכחית. זה מראה על עלייה של מאות אחוזים, ובעיה מאוד מאוד קשה, שגם הממשל בארצות הברית מבין שהוא צריך להתמודד איתה, וכמו שאמרת, גם באירופה. אני רוצה לומר שני דברים פה. אחד, צריך לקחת בחשבון שככל שהמבצע יימשך, מפלס האנטישמיות יעלה. כלומר, מה שהנתונים שהילה אמרה הם נתונים מצמררים, אבל הקלות הבלתי נסבלת שדבר כזה הולך כל כך... זה לא הפגנות ספונטניות, נכון? זה לא הפגנות ספונטניות. זה מה שאני רוצה, זה מה שאני רוצה להסביר. יש בסופו של דבר, גם למדינות מזרח תיכוניות כמו איראן, וגם בקמפוסים שאני מכיר את זה בארצות הברית היטב ב-15 השנים האחרונות. קטר, אוזי. קטר עם הכספים וכל הדברים האלה. יש כאן בעצם הבים, שמוכנים למצבים הללו ומייצרים מה שאפשר לקרוא לו סוג של גייזר כזה, כן, פריצה קדימה, והדברים הללו הם באמת קשים. ואני רוצה לומר עוד משהו שהוא מאוד חשוב. תראו, אני שומע על הרבה דברים שלא שמענו זה מכבר. על רב ראשי באנגליה שמתיר להכניס את המזוזות פנימה, על מגן דוד וכל הדברים הללו, הולך וצומח בשנת 2023 ברחבי העולם, זן חדש של יהודים. יהודים אנוסים בחברות מודרניות. מה חושב ילד? כשבעצם ההורים שלו אומרים לו, והוא גדל בעצם במדינה כזו או אחרת, כן. תסתיר את המגן דוד, אל תגיד שאתה יהודי, אתה נרשם לאוניברסיטה, אתה בן בלי דת, גם זה קורה כאן, אני בעצם בלי אולי, דת. המסקנה הכי חשובה, רק משפט אחד, המסקנה הכי חשובה מכל זה, שאולי למרות כל מה שקרה, ולמרות באמת השבת השחורה הזו שהייתה פה לפני חודש, התשובה תהיה בגל עלייה מאוד גדול. אחד. לאחר נכון, המלחמה, מתוך הבנה. נכון. כבר יש 300 אלף איש שעל פניו חזרו בין אם ישראלים בין אם יהודים. זה אחד. אני רוצה לומר עוד משהו. זה אחד. הפגנות הללו אפשר לראות אותם בחלל הריק. נכון שההנהגה של אותן מדינות, כמו גרמניה, אמרת, ביידן בוודאי, ארצות הברית, נתנה להבין לצד מי נמצאת באירוע הזה, אבל לדעת קהל אצלם יש השפעה. ואם ביידן ימשיך לראות שמתוך שש מדינות מפתח, חמש, בחמש הוא מפסיד לטראמפ, הוא משלם מחיר פוליטי ולא ייבחר, אולי גם באתייה או בשל העמידה לצד ישראל, אבל רגע, רגע, הוא יסיק את המסקנות. גאולה ועוזי, שנייה, לא ארצות הברית. לא, לא ארצות הברית. כי זה השמאל הרדיקלי בארצות הברית. מי שביידן עכשיו מפסיד, זה בגלל השמאל הרדיקלי. נכון. שלא נתבלבל. זה אנשים שאמורים להצביע לביידן באוטומט, ועכשיו כדי להניש אותו, הם מוכנים ללכת עם טראמפ. נכון. שאיכשהו האנטישמיות. אני רק רציתי להשלים את המסקנה שלי, בהמשך למה שאילה אומרת על העניין של גל
חזרה לכאן, אני מניח שזה יהיה יגבר, אבל כמו בכל דבר בחרבות ברזל, פנימה והחוצה, ישראל ויהדות התפוצות יצטרכו לנסח את האינטראקציות ויחסי הגומלין שלהם בצורה אחרת. טוב, יוסי, עדכון שלך למתרחש ברצועה עכשיו, נעשה מעבר לרצועה. רצועה, צהל ממשיך לתקוף, חיל האוויר, תותחנים, הייתה התקדמות בלילה.